Happy Daylight Warriors, Zohar Korach, verse 57. Al pi Adonai yachanu, ve'al pi Adonai yisau, et mishmeret Adonai shamaru, dechol yod it la dalet anpin, gimel chivan inun, lakovel telat yodin. ודלת אנפין לכל חיה לקובל דלת אנפין די אדוני על פי אדוני יחנו ויסעו. verse 58. שמרו דה שכינתה דנטרה לעינון די שמרה שבתות וימים טובים דבגין כך לזזה שכינה מישראל בכל שבתות ויום טוב, ואפילו בשבתות דחול, אלא דאיהו סוגרת ומסוגרת בהון. verse 59. ובכל צלותה איהו עולה לאדוני, עד דמתת למרכבתה דאבהן עילאין, דאינון גדולה, גבורה תפארת, דאית להון תרסר אנפין, לקובל תרסר שבטין, וחפום דאיהי אוליפת זכות, על אילן מראה צלוטין, ומראה זחבן, בכל פיקודה ופיקודה דאורייתא, הכי יחנו על זחבן דילהון, וכן יסעו לגביהו, והכי נחתה שמירה לגביהו. verse 60. אינון דעבדין, זכבן על מנת לקבל פרס. נחית קודשה בריחו במרכבתיה דעבד, ובדלת שומרין דילה. ומן דעבד זכבן שלא על מנת לקבל פרס. נחית עליהו במרכבתה דילה. ולרשיעיה נחית עליהו בעובדיהו. בעינון שדין ומזיקין ומלאכי חבלה במרכבתה דילהון. להתפרעה מנהון, פתחו מראה מתניתין ואמרו, ודאי הכיהו זכאה חולקך, רעיה מהמנה, עדכן רעיה מהמנה, ברוך אדוני לעולם אמן ואמן, ימלוך אדוני לעולם אמן ואמן. I'm wishing all of you have a beautiful day and all the best.